איך את עושה לי לפס כזה? תסתמי זה כבוד. מגיע לך, מגיע, לא בסדר, אני הרי... לא מתנהג בסדר. בגלל שאתה דון דומניקו סוריאנו, אתה יכול לקנות לך כל מה שאתה רוצה. את החולצות הכי יפות, את החליפות הכי טובות, את הסוסים הכי טובים. ולהושיב עליהם את הרוכבים הכי טובים, בשביל שינצחו בשבילך את התחרויות. אני הייתי סוס העבודה שלך במשך 25 שנה. אבל עכשיו אני אשב על האוחה ואתה תקפוץ לי הרבה מאוד. אתה יודע למה הרופאים האמינו לי שיש לי כאבים אמיתיים? כי גם אחרי 25 שנה איתך אי אפשר להסתיר את הכאבים. אבל עכשיו זה נגמר. אפילו אף פעם לא הראית לי הערכה הכי קטנה על כל מה שעשיתי בשבילך. כלום לא. חדרנית, משרתת, עבד, אבל זהו, זה נגמר. נגמר.